מולה, איך אתה מרגיש חמוד? למה? מה קרה? מה אתה צוחק? זה מצחיק. איפה האותנטיות של הסרט משבר? אז מה אתה מספר בעצם? אוקיי, תתקרב, שישמעו אותי טוב. המצלמה הזאת מטורפת, זה לא... אתמול אכלנו מהסלט או מהמרק, או לא ברור מהסלר, וישר ידעתי שמשהו לא בסדר, כן, תעד אותו גם... לא, רגע, מההתחלה, לא הייתי מוכן. אבל זה לא משנה כבר, הסרט משבר בעיצומו. לא, כי זה ארוך נורא. זה בסדר, אנשים... יש לך מקום בכרטיס? כן, יש מקום בכרטיס. סבבה, בקיצור, ואז... אבל קומפקט, מה, נשקיע לך בפול פריים רייט? באמצע הלילה קמתי, ואז הלכתי לשירותים, ויצא לי קצת ציפי מהקקי. רגע, שנייה, חיתוך מהיר לבן אדם בריא. יונתן, ספר על היציאות שלך שנייה. כזה גדול. אוקיי. לי יש כזה גדול. במוצ'ילה אולי. רגע, במוצ'ילה. פורטנוקס. באמת? כן, עם האצבע, כמו תמיד. יפה מאוד. זהו, וגם היום המצב נשאר. ומי זה? זה החבר הכי טוב שלך בעצם. זה החבר הכי טוב שלי. יפה מאוד. טוב, בסדר. נגמר המשבר לדעתי. אתה המשבר לחישון.